מוריי ורבותיי, תמיד היה חשי לי על התואר הגאון. איפה הוא בתואר הזה? אומנם הוא הגיע מתקופת הגאונים, אבל הגוף הכשה. מאיפה הגאונים עשו את זה? בגמרא אין לי שום מקום שכתוב גאון. אין, אין. רב חי גאון, בעל השלטות, יותר מאוחר. רב יהודה גאון, בערך הגדולות, יותר מאוחר. רב סעדה גאון, אותו דבר. בזמן התלמוד, תנאים והמוראים, אין גאון. עד שמסעתי בספר הערוך, הערך אביי, לא כותב גאון, גאון יעקב. יש פסוק כזה, גאון יעקב. הגאון היינו מתפארים בו. יש גאון אחד בעולם, בזמנו, פעם, לפי התור. יש גאוני ארץ ישראל, לא ידועים בכלל. לא מעט מאוד ידועים. אבל גאוני בבל, תפרסמו בכל העולם. ומה החשיבות שיש בדברים האלה? שכל העולם כולו סייט לפסקיהם. יש שאלה שולחים מוכתב לבבל. מה הדין? מה המנהג? מה שעונים? קדוש. הרב מרדכי אליהו זכר צדיק ברכה, שנפטר כיום מחר. זה יום פטירת השגת אריה. היה גאון במלוא מובן המילה. גאון, גאון יעקב. לא היה פעם משפיל את רוחו או את היהדות בפני אומות העולם. עומד בגאון. אחד הסיפורים, יש מאות סיפורים בעולם. כל סיפור מראה חוכמה מיוחדת. היה פעם בצרפת. דמי לי הנשיא ז'אק שיראק. הביא אותו למוזיאון של צרפת והראו לו כל זכיות החמדה. הנה, כאן יש כיסא שישב עליו נפוליאון. כאן יש הכתר של המלך לואי ה-16, שהיה לפני נפוליאון. אמר להם, אפשר לקנות את זה? בכמה זה עולה? כמה זה עולה? לא מוכרים את זה. זה מזכרת, זה מוזיאון, זה כבוד של המדינה. למה אפשר לקנות? זה יותר כסף, יתנו לנו את זה. רבי, אל תבייש עצמך. טוב, אחר כך נפגש עם נשיא צרפת. אמרו, תדבר, הוא מדבר בעברית, ושאל מתרגם בצרפתית. והבין הרב מרדכי אליהו שהוא לא מתרגם טוב. אמרו, תתרגם הכל. אני מבין אותך, אתה לא מספר את הכל. אמרו, טוב, מסע מישהו אחר שתרגם לה מילה. אמר, אני שאלתי לילד שהכניסו אותי למוזיאון, אם אפשר לקנות את הכיסא של נפוליאון, נפוליאון אדם גדול, כמעט רצה לבנות בית המקדש. הוא חשב בלבו שהוא יביא את המשיח, כך הוא חשב. למה? ראה שהערבים נגדו. אז אולי היהודים יעזרו לי. בשנת תקוף סמך נעשה חיסר, קרא לעצמו חיסר. מי שישכח את זה, בשנת התקס התקסר, נעשה חיסר. בלועזית 1800, בדיוק. אחר כך נלחם ברוסיה, נפל שם, ברוסיה היה קר מאוד, גנרל חורף הכריע אותו. טוב, אין מה לעשות. אבל אמרו לי שזה דבר לאומי, לא מוכרים אותו. לפני כמה שנים חי נפוליאון, ל-200 שנה, פחות או יותר, אמר להם, ואומרים לנו למכור את ירושלים לערבים, ירושלים יש לה 3,000 שנה, מאז היה בא דוד המלך. וכיסא דוד עבדך מהרה בטוחה תכין. כיסא של דוד שווה פי כמה וכמה מכיסא של נפוליאון. אנחנו נמכור אותה? הוא נדהם. הנשיא צרפת נדהם. אמר, הפעם לא שמעתי אדם שמדבר כל כך בעוז ובטחון כמו שאתה מדבר. הלך וליווה אותו ונתנו מתנה. מה מתנה? סלב מזהב חשוב מאוד. מה עשה הרב? קבל אותו, בא הביתה, שבור אותו לרסיסים. אמרו, למה זה מזכרת? אמרו, איזה דבר כזה? זה סלב, שתבע ערב, אסור לו להחזיק. היה נותן לי משהו אחר יותר טוב. עכשיו, ליווה אותו בעיניו עד שנעלם. כבוד התורה, זה כבוד של הכל.